היוש לכל היפים והיפות שצופים בנו עכשיו, איזה כיף שאתם איתנו בעוד תוכנית של ישראל בידור שואו. והיום לקחנו קצת הפסקה מהחורף ואנחנו נמצאים ביעד טרופי במיוחד. החוף של ישראל בידור. יו, איזה כיף. זה כמעט כמו החוף של מוש, רק שפה אין דוחות. שווה מאוד, יעד ירוק למאדרין. ולא רק זה, הולכים להיות איתנו כאן אורחים מאוד מעניינים ושייקים מרעננים. כל מה שיעשה לכם חמים במזג האוויר הנוראי הזה. יאללה, נורא, שיגיע כבר קיץ, אוף, נמאס לי. אבל לא נורא, עד שהוא יבוא, אני עשיתי לך הפתעה והבאתי לפה מישהי מהממת למשחק. מהמם, אז את הולכת לשחק איתה ואני בינתיים הולכת לעשות בטן גב פה. ממש, ממש, ממש לא מתוקה שלי, את הולכת לשחק מולה. ויאללה, אני כבר אקח את השייקים ויתקדם, מוכנה? אהלן, בננות, מה שלומכן? מה קורה? איך אתן מרגישות? תודה, גם אתן על מתאים לך שם, העמדה, איך את מרגישה שם? לא, לא רוצה, אני רוצה להיות... למה, לא כיף לך לידי? כיף לי, אבל את יודעת, אני רגילה לזה, להנחות לי לראות. משהו חדש. יש לכם פה את גלגל הפירות שלנו של שייקית, בכל יום יש לכם שייק פירות אחר של שייקית, זה כל הקטע בשייקית, כל יום שייק פירות אחר, הוא מורכב מדברים אחרים והוא מוכן, אתם מכינות את זה בדיוק בדקה. אני אריץ את הגלגל שלנו ויצא לנו כל פעם על שייק אחר, בכל יום אני צריך לקחת לכם את הטלפון ולראות מה עשיתם באותו היום ולהראות את זה לצופים שלנו. אם יצא לכם על אתגר הטיקטוק שלנו, אני אבחר אחת מכן שתכין שייק פירות שהוא לא של שייקית, ואני אומרת לכם מעכשיו זה יהיה הרבה פחות נעים כי זה ייקח הרבה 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 יותר זמן. אתן מוכנות בננות? מוכנות. שיהיה לנו בהצלחה, בואו נתחיל. שייקית, יוצא לדרך. חבל שזה לא על כסף, אם זה היה על כסף, היה לנו יותר דרייב פה, את מבינה? זה על שייקית. אן! וואו! טוב, אן, יצא לך את יום תרסדי, אני מבקשת ממך להוציא את הטלפון. לא, אני קודם צריכה לבדוק רגע. לא, אסור לבדוק. שאין שום מחדל. וואי, תראי על מה זה נפל. על מה זה נפל? זה באמת, זה באמת? זה באמת. תראי לי, תראי לי. את יודעת איזה כיף בבית שלה, את מרגישה שאת באה... את חייבת לבוא. כאילו, אני אבוא, אל תזמיני סתם, אני אבוא. לא, מאמי, זה לא איום, הדלת פתוחה כפרה, כן. אז אני באה, אבל עכשיו אני רוצה שספרו לי... עם הלשונית בחוץ, ככה שתפתחי ישר. יום, כפרה עלייך, אבל עכשיו אני רוצה שספרו לי על התמונה, מה היה שם, מה עשית את זה? טוב, בוא אני אספר לך, נטע וגרי מתקשרים אליי, תקשיבי, תבואי לפה עכשיו. אחרי 5 דקות היה איפור ושיער בבית של נטע, צלם בבית של נטע, כאילו, כן. פשוט אמרתי לה, אנה, את רוצה שכבר נעשה תמונה יפה? ואז היא אומרת לי, כן. ואז נכנסנו ועשינו מקלחת יחד, יש צורך לתאר. רגע, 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 אני בעלם ממה שאת אומרת פה עכשיו. קודם כל ברור שיש צורך לתאר, אנחנו פה. לירון, בבקשה. תודה רבה. וואי, כמו שאני אוהבת גם. תגיד שבחול. לחיים. לחיים, לירון, אני רוצה לסתום איתך. אסור לעשות לחיים פוסט פלסטיק. למה? אני אפשר לעשות איתך ככה? כן. אתן ממש ממש חמודות ביחד, שתדעו. בבקשה, בואו נראה. יואו, איזה מזל שאני לא צריכה לשלם על כל הסיבובים האלה. בבקשה, אני באמת מפרגנת מכל הלב. אוקיי. יואו, הנה. בבקשה, סגול. זה רעש כיפי. נכון, קצת שכולם נהנו מהרעש. אוקיי. מה אני מבקשת? יואו. אני עצרתי. בבקשה. וואו. טעים ברמות, עודי. הסגול. וואו. נטע? מה עם הודעה? סליחה, אני נותנת לה לשתות ככה בכיף, את לא תתחמקי. למה הוא שלח לך את זה? כי אנחנו אחים חיים שלי, אנחנו מדברים על מה שאנחנו רוצים. שרת הטלפון בבקשה. אבל מה זה קשור? למה? אני ואחותי לא שולחות תמונות כאלה אחת השנייה. כי אני אומרת לא אומר איפה אתה, אבל זה עושה לי ככה במיטה. הבנת? כן, הבנתי. מה גרי אומר על זה? מה זה אח שלי? זה כפרה עליו, תראי, יש יפה כזה, יפה תואר ויפה מראה. אח שלך בזוגיות? אומר כן. עם מי? דקה, לא, ברור. יש לו חברה שקוראים לה דבי. כמו שישראל בידור פרסמו, אם אני לא טועה, פרסמו. אוקיי. והיא בחורה ממש חמודה. היא מקסימה? הוא לא היה בארון. לא, אני אומרת כאילו, לא ידעו שיש לו חמודה. ידעו, ידעו, היא מקסימה, היא בחורה מאוד טובה. היא קטנה ממני בשנתיים. כן? לא, היא בת 22, אני לא קטנה ממני בעצם. היא בת גילך? כן. לא יודעת מה היה פה עכשיו. בא לי שהיא יצא לך טיקטוק, כן. יש מצב שהיא יצא לטיקטוק. וואו! וואו! פשוט, אימאלה, אימאלה. טוב,
טוב, אן, לך יצא כיף, את מכינה שייק של שייקית, את נטע תצטרכי להכין שייק רגיל, צר לי, אני מתנצלת על כל העבודה הקשה, בהצלחה בנות, תהנו. רק תנסי להזדרז, כי אני כבר... או, אן, תקשיבי, טוב. נטע, את בחיים לא הכנת שייק בבית, נכון? אקזמת. קודם כל, בוא אני אתחיל קצת לטחון שירד נפח. את עושה לכל ההפקה פה? כמה מי? עכשיו, מה אני עושה? אני טוחנת. דבר ראשון, אני טוחנת. עכשיו, אחרי שטחנת, מכניסה עוד פירות? אקזמת, אבל צריך שיהיה מקום. אני עשיתי רק נפח. אין מקום. טוב, חברים, יש לי צורך אז להיפרד בשלב הזה, כי לא נראה לי שנטע תשתה היום את השייק שלה, היא ממשיכה לבדל פה הכל. אן, תביא לי דחוף שלוק ובואי, בואי נחזור. בואי איתי למהדורה. נטע, בהצלחה. בהצלחה, מה? דברי איתנו בעשירי. כן, תודה לך. בהרבה איזה חודש אני אדבר איתך. דרך שלא קיים. טוב, נטע לא צריכה להכין שייקים, נקודה. מכירה את זה שאומרים שייק שיופיע במערכה הראשונה, טוב, אני עזבי, אני לא אוהבת את הדימוי הזה. טוב, עזבי. לא עובד. בוא נבטל אותו, לא צריך אותו, בלעדיו. תגידי, אן, את זוכרת את השירות הצבאי? בטח, ברור, היה לי מה זה כיף. גם לי היה מדהים. ותראי, מי עשתה לי געגוע לשירות הצבאי? הטיקטוקרית נעמה בולשיט. וואו, איך בא לי לחזור לצבא. אז כן, אן, מי שלא מכיר, וזה רק אם יש לנו צופים מעל גיל 25, כי כולם מכירים אותה, ויש לנו צופים מעל גיל 25, אז נעמה היא טיקטוקרית השנה של ישראל בידור, והיא מעל ל-200,000 עוקבים בטיקטוק, והיא מלאה בתוכן מעניין, סי מעניין. טוב, תשמעי, אני מעל 25 לצערי, ואני מכירה ומאוהבת. התגייסה אגב לקצונה, את זה ידעת? ברור שידעתי, איזה תותחית היא, אה? מעולה, אני בטוחה שיהיה לה מאמן. אבל האמת היא שהתכנסנו כאן כדי שאני אראה לך איזה תמונות מהממות היא עשתה לקראת הגיוס. אנה, את מוכנה לזה? קבלי. וואו, יואו, איזה כיף שהיא המודל עבור הדור הבא, גם קצינה וגם יפה. לגמרי. אן, את מתגעגעת למרוץ? למרוץ פחות, כי בכנות אחרי שתי עונות אני מיציתי. אבל לחול דווקא כן. אוי, גם אני מתגעגעת לחול, אבל אני שואלת, כי חברך לא מרוץ למיליון בזוגיות חדשה. די. מי זה? בן שפלן. מה? כן, הוא בזוגיות חדשה. לא הבנתי שזה לא נכתב בקבוצה של המרוץ למיליון עונה שמונה. אני יודעת דברים לפנייך, ולא הייתי במרוץ, את רואה את זה? לא הבנתי. אין מה לעשות, וחכי שתראי איזה סרטון הוא ובת הזוג שלו עלו לטיקטוק, קבלי. יואו, הם מהממים, אני שרופה עליו, אין. בקרוב אצלך לב שהיא. זה יגיע. בעזרת השם. ואם כבר רווקות וזוגיות, אני גללתי ומצאתי, אל תשאלי אותי איך, שהשחקן מיקי ליאון מחפש זוגיות. די! כן. הוא שווה, איפה שווה ראית שהוא מחפש זוגיות? איפה ראיתי? כן? באפליקציית היכרות. לא מאמינה לך. מאיפה את יודעת את זה? כל אחת והמקורות שלה. אבל חשוב לציין שיש הרבה התחזויות למפורסמים באפליקציות וכדאי גם להיזהר עם זה. שלא יתחזו אליי, חן. אז כמו שכבר אמרנו, בכל יום נביא לכם את הטיפים הכי שווים מהסלבס הכי חמים, והנה הטיפ של היום. לקרוא ספרים, אני קוראת ספר שנקרא שירת הברבור של טל בר על המוסד. זה רוב הספרים שאני קוראת, הם קשורים במוסד וזה הכי מעניין אותי. אקשן קצת. דבר שלישי זה תיקחו לכם לוח, מחברת, תרשמו את החלומות הכי גדולים והכי קטנים שלכם, ובעזרת השם אני מאחלת שהם יתגשמו לכם כשנסיים את הסגר הזה, ותתחילו להגשים את החלומות שלכם. זהו. יעלה לירן, קשה לשמור נידה אחרי הדגמים של ההלבשה התחתונה, לא? מצחיק. לא, זה לא קשה. זה שומר על טהרת הזוגיות, רגילים לזה, זה מה שאנחנו עושים ומאוד מאוד שלמים עם זה. אבל כן, זה דבר טוב שהלבשה התחתונה, זה דבר יפה, ויהיה יפה, ויתאים. זה יקשה על הנידה, אבל... טוב, בואי נדבר על זה שאת הולכת להוציא שיר. בקרוב, לירן יהיה שותף מוזיקלי סלש בקליפ? אז הפעם אנחנו לא עושים שיתופי פעולה בקליפים וכדומה, אבל יכולה להגיד שבזכות זה שיש לי את אחד הבני זוג הכי מוכשרים בארץ, אם לא הכי, יאמר לזכותו שהוא הכי רצה להיות חלק מזה ולבוא לאולפן ולשמוע ולייעץ, ואני שמחה שיש לי את הבן אדם הזה לכוון אותי בייעוץ מוזיקלי, ואני מאוד מאוד מתרגשת כי אני חושבת שהקהל הולך לראות משהו. סופר שונה ממה שראו את טיילור בצמד מסוים, והולך להיות מגניב מאוד. וואו, זה הולך להיות כזה פופ או יותר כזה משהו רגוע ואינטימי?
יכולה לחשוף שזה פופ לגמרי, אבל אני חושבת שזה פופ הרבה יותר אקסטרימי ממה שציפו ממני. דארקי, מגניב. אני חושבת שעצם זה שאתה מתבגר, אז כל המסביב שלך הוא כזה, גם הטקסטים, גם המוזיקה, גם הטעם שלך, ואני חושבת שזה לא היה קשור לטקסטים לצורך העניין, אם זה בצמד, זה פשוט עשינו משהו שעבד, ויש כאן דעות תמיד של שתיים, אתה תמיד צריך להתפשר, במיוחד שזה הבן זוג שלך. ועכשיו אני בדרך משלי, ואני רוצה שזה יהיה הכי מדויק שיש, ופרפקציוניסטית ברמות, ואם השיר לא יגרום לי לרקוד באוטו ולרצות להוציא את הסטורי ולצלם את עצמי ולהשתגע באוטו, אני לא אוציא את השיר. כי אני רוצה שזה יהיה שיר הכי הכי בום שיש, ולשם אנחנו מכוונים, וגם ברמה הוויזואלית, בקליפים והכל, ונקווה שיאהבו את זה ושזה יקרה. טוב, בואי נדבר על הצבא, שממש קורה ככה בקרוב. מוכנה, התכוננת? זה קורה ממש עוד חודש, אני לא מאמינה שזה כל כך קרוב. אני מאוד מתרגשת. מתרגשת לראות את עצמי במדים, מתרגשת לחוות את חוויית הטירונות. אני חושבת שגולדסטריות הכינו אותי במדויק לשבועיים טירונות שאני הולכת לעבור. הרבה געגועים הביתה היו, אבל גם את זה נעבור. ואני מתרגשת להתחיל בתפקיד חדש בחיים. איזה תפקיד את מתגייסת? אני מתגייסת כמש"קית גיוסים בתל השומר, במיטב, וזה. טוב, אז עכשיו את גם תהיי שגרירה של הצבא וגם שגרירה של הדת, עם הנידה. שגרירה של הצבא, של הדת, של טייטו, של כל מה שצריך ביחד, אני פה בשביל זה. מדהים. טוב, שאלה אחרונה, שככה קצת פחות קשורה אלייך, אבל ראית שבן וקמין הסתכסכו והורידו עוקבים אחד מהשני? האמת שעוד לא הספקתי להתעדכן. כי אנחנו ביום צילום, אבל אם זה קרה, אז זה קרה. לא צריך, זה קשור אליי. תודה שהייתם כאן איתנו בעוד תוכנית של ישראל בידור שואו. ומי ייתן והקיץ כבר יחזור אלינו לטובה, איימן. אמן, אבל עד אז אל תשכחו לעשות סאב. וכשנגיע ל-110,000 מנויים, רגע כולם, רגע להירגע שנייה. נועה קירל תתארח פה! אז תכתבו לנו בתגובות מי תרצו שיהיה האורח הבא כאן בתוכנית. ותודה לכם, תודה לשייקית, תודה ללירון, תודה לכולם. תודה לאן. נתראה בתוכנית הבאה. ביי ביי.